מה קורה אנשים? כאן רנחום אגרונום, והיום אני אראה לכם האבקת פיטאיה. אז פיטאיה הוא סוג של סוקולנט, קקטוס, בלי קוצים, אולי קצת. והמון אנשים שואלים אותי למה הפיטאיה פורחת בצורה מדהימה. יום אחרי זה הפרח נראה נבול, ופה כביכול הפרי, פשוט הפרח נופל ולא נוצר הפרי. אז מה שקורה שזה פרח הפיטאיה, יש לו איבר מין נקבי, שזה הצלקת הזאת, המדהימה, היא קצת לחה פה, ואבקנים, שזה האיבר הזכרי, שזה כמו הזירונים של הגבר. ברגע שהאבקנים נוגעים בצלקת, נוצרת הפריה, בעצם יש פה סוג של נביטה, או הפריה זה המילה נכונה, ובעצם נוצר פה האיחוי בין הזכר לנקבה, ואז הפרי יכול להתפתח, ממש באזור הזה, אוקיי? עכשיו, הבעיה שכשאני לוקח אבקנים מאותו פרח ומאביק את הצלקת, לא בטוח שיהיה את הם. יש פיטאיות שיודעות לעשות האבקה עצמית, שזה מה שאני עושה עכשיו, אבל יש פיטאיות שחייבות מין מפרה אחר, שכאילו אם יש פה פיטאיה לבנה או אדומה, אז היא חייבת שיהיה לה אחד אחר, נניח מהצמח פה, שייתן לה אבקה שונה. לא מאותו צמח. אז זה בגדול העניין עם הפיטאיות. גם בתוך כאלה שחייבות האבקה זרה, לפעמים יוצא אחד לשכן מפרה. העניין הזה בטבע הוא לא זה ב-1000%, אבל חשוב לדעת, תראו כמה אבקנים יש פה, ולא תמיד זה מפרה. עוד פעם, המון פעמים, הפרח פשוט נושר, אין הפריה, אין חנתה. והפרח נושר. נקווה שמתוך כל 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, לפחות שיהיה לי פרי אחד. אז תעקבו אחרי ביוטיוב, רנחום אגרונום, שיהיה לכם פיטאיות מדהימות, דרגון פוד, כמו בתאילנד. יאללה ביי.